חסין מבטר בינתיים על החילופים שלו אחרי השלושה הזו. יוקנן לא קולע, יש ריבון התקפה והנה שתי נקודות ניינסי. טיפול רע מאוד בעירה להגנה, שוב ניינסי בחצי מרחק. נס ציונה עכשיו תלך כל הזמן למהלך הזה שניינסי עולה למעלה. מיינצי, עם הבורח לו מהידיים, מצליח לקלוע את זה. אצל מיינסי, ושם את זה מיינסי. רוני ארל. מיינסי שם את זה. זה אולי אחת הבעיות של גמבל, העניין ההגנתי. ביוקנן, ביי. באה מסירה, והנה מיינסי, עם הדנק.